ניירות ערך שנסחרים בבורסה, נמיין אותם לפי רמת הסיכון. אחד, זה מק"מ. מק"מ זה מלווה קצר מועד, המונפק על ידי בנק ישראל לתקופה של עד שנה. באמצעות המק"מ מנהל בנק ישראל את המדיניות המוניטרית שלו. מק"מ זה נחשב לנייר הערך הכי פחות מסוכן בבורסה, והוא תמיד נסחר בדיסקאונט, באגורות, כלומר הוא לא משלם ריבית, אלא אפשר לקנות אותו במחיר מוזל, נניח 95, ובסוף מקבלים בפדיון 100. אז ההפרש בין מחיר הקנייה למחיר המכירה מבטא לנו את הרווח. סוג נייר הערך השני שנחשב לרמת סיכון נמוכה זה אגרות חוב ממשלתיות. כלומר, זה סוג של הלוואות שהממשלה לוקחת מהציבור ומחזירה קרן וריבית. יש מספר סוגים של אגרות חוב ממשלתיות. יש אג"ח ממשלתי בריבית קבועה, מה שפעם קראו שחר. יש לכל מיני טווחים. זה אג"ח לא צמוד, ויש כל מיני סדרות של אגרות חוב מהסוג הזה, שהרעיון שלהם נותנים הלוואה לממשלה, מקבלים ריבית קבועה, בתום התקופה הממשלה פודה את האג"ח, מחזירה בדיוק את הערך הנומינלי למשקיעים. אג"ח אחר זה אג"ח שקלי ממשלתי בריבית משתנה. כאן הקופון של הריבית משתנה כל רבעון, זה נקרא בעבר גילון, היום זה אג"ח ממשלתי בריבית משתנה, ויש לנו אג"ח ממשלתי צמוד למדד. למדד המחירים לצרכן. מתי כדאי לקנות אג"ח ממשלתי צמוד למדד? כאשר אנחנו מדברים על סביבה אינפלציונית, כאשר יש אינפלציה כדאי לקנות אג"ח צמוד, כאשר אין אינפלציה ויש יציבות מבחינת רמת המחירים, אז כדאי לקנות אג"ח שקלי, וזה גם תלוי בהפרשים בשיעורי התשואה של כל אג"ח, זה בפני עצמו. סוג הנייר הערך הבא השלישי זה אג"ח המונפק על ידי חברות, זה נקרא אג"ח קונצרני. אג"ח קונצרני זה עולם בפני עצמו, כיוון יש כל כך הרבה סוגים של אגרות חוב קונצרניות, שהמשותף לכולם שיש כאן רמת סיכון שונה, טווחי זמן שונים, הצמדה שונה, מגוון רחב מאוד, יכול להיות גם עם סיכון מאוד גבוה, והסיכון של אג"ח קונצרני הוא גדול יותר מאג"ח ממשלתי, בגלל שאג"ח קונצרני חברה יכולה לפשוט את הרגל, ואז כל הכסף יורד לטמיון, לכן גם צריך לעשות בדיקה פרטנית עבור כשקונים כל אג"ח מהסוג הזה. דבר רביעי מבחינת מדרוג הסיכון, זה אג"ח הניתן להמרה למניות. כלומר, חברות יכולות להנפיק אגרות חוב שניתן להמיר אותן למניות תמורת יחס המרה מסוים. פה האג"ח הזה נותן לך שתי אפשרויות להרוויח, או את הריבית ואת הקרן, או שנותן לך אפשרות להמיר את האג"ח ביחס מסוים למניה, ואז אם מחיר המניה עולה ניתן להרוויח מכאן. הדבר החמישי, סוג נוסף של נייר ערך שנסחר בבורסה, זה מניות. יש לנו כל מיני סוגים של מניות. בבורסה בישראל יש כ-350-400 מניות שנסחרות, ובפני עצמו, ואת המניות האלה אפשר להגדיר מבחינת גודל החברה, מבחינת מספר המניות שהיא מנפיקה, הערכה איזה מניה היא זולה או יקרה יותר, צריך להיכנס לכל העולם הזה באופן יותר ספציפי. אבל מניה, בשונה מאגרות חוב, זה שותפות בבעלות על החברה, בעוד שאג"ח זה מתן הלוואה לחברה. יש לנו גם אפשרות, נייר ערך נוסף, של אופציות
מסוג warrants, זה אופציות שחברה מנפיקה כדי שיהיה אפשר להמיר אותן למניות. כלומר, זו אופציה שניתנת לכל משקיע שקונה או משתתף בהנפקה, והאופציה הזו מקנה לו את האפשרות להמיר את האופציה למניה תמורת איזה תוספת מימוש, איזה סכום כסף קבוע. אופציה יותר מסוכנת ממניות, כיוון שהאופציה מוגבלת מזמן. יכולה להיות אופציה לחצי שנה, לשנה, לכל תקופה שהחברה בוחרת לעשות. לכן, במדרג הסיכונים, אופציה יותר מסוכנת ממניה, מניה יותר מסוכנת מאג"ח הניתן להמרה, אג"ח יותר מסוכן מאג"ח קונצרני, אג"ח קונצרני יותר מסוכן מאג"ח ממשלתי, אג"ח ממשלתי הוא פחות או יותר ברמת סיכון כמו של מק"מ. ויש לנו נייר ערך נוסף שהוא יכול להיות גם מסוכן מאוד, זה נקרא אופציות מסוג put call, זה אופציות שהבורסה לניירות ערך מנפיקה, והמשקיעים יכולים לסחור באופציות האלה. זה עולם מאוד מסובך, למעשה זה סוג של ביטוח שניתן לקנות כדי להגן על תיק השקעות, כדי להגן על שער החליפין. אז האופציות שיש לנו זה אופציות על מדד תל אביב 35, אופציות על מדד תל אביב 35, יש לנו אופציות על מדד תל אביב 125, זה אופציות חודשיות. באופציות על מדד תל אביב 35 זה גם אופציות שבועיות. יש לנו גם אופציות על שער הדולר, יש לנו אופציות על שער היורו ביחס לשקל, ויש לנו גם אופציות על כל מניה ומניה מרשימת תל אביב 35. יש לנו גם חוזים עתידיים, futures, ויש לנו גם למעשה כבר זה לא ניירות ערך רגילים, אלא יש לנו מרכיבים של ניירות ערך בתוך סל. זה נקרא תעודות סל, שאני לא מגדיר אותם כרמת סיכון גבוהה יחסית ליתר, אלא זה סוג של נייר ערך שניתן לסחור בו, והוא בנוי מכל ניירות הערך שפירטנו כאן. אז אלה סוגי ניירות הערך שיש לנו בבורסה בתל אביב. יש לנו מק"מ, מלווה קצר מועד, יש לנו אגרות חוב ממשלתיות או בריבית קבועה, בריבית משתנה, יש לנו אג"ח ממשלתי צמוד, יש לנו אג"ח המונפק על ידי חברות, אג"ח קונצרני, יש לנו אג"ח הניתן להמרה למניות, יש לנו מניות, אופציות מסוג warrants, אופציות מסוג put ו-call, חוזים עתידיים ותעודות סל.